מה ההבדל בין תאווה לשאיפה? בזה, המושג תאווה בדרך כלל זה עומק הרצון, שזה יותר מורגש ובוער בלב. זה ההבדל בין רצון לתאווה, או בין אהבה לתאווה, או בין שאיפה לתאווה. אז התאווה זה בעצם עומק הרצון. מה? האמת, יכול להיות שהנושא הזה קצת ייכנס, אני לא יודע מה, היום, אנחנו לומדים עכשיו תורה ז', חלק שני, אז זה קצת שייך, הנקודה הזאת, באמת זו שאלה גדולה, אולי נגיד, קצת טיפה נפתח את זה, כי זה צריך להרחיב בדבר הזה. יש שלושה חלקים עיקריים בקומה הרוחנית של האדם. מה שנקרא בספרי הקבלה והחסידות, נפש רוח נשמה. ובזוהר הקדוש, ויותר בעריכות, רבנו ארי מסביר שהנשמה משכנה במוח, הרוח בלב, והנפש בכבד. עכשיו, זה המושגים. מה זה אומר לנו? כי הרבה פעמים הזכרנו את זה, שהבעל שם טוב והחסידות בכלל חידשו מנפשי יחזה אלוקה. כלומר, הכל נמצא בעצם בתוך נפש האדם. כל המציאות הזאת נמצאת בתוך נפש האדם. אז מה, הנשמה שמשכנה במוח זה למעשה אור רוחני שהוא כוח המחשבה. הוא זה שנותן לנו את הכוח לחשוב. הרוח משכנה בלב זה בעצם המציאות שנותן לנו להרגיש דברים. והנפש שמשכנה בכבד זה המציאות של התאווה. אז הקומה היא, הסדר של הקומה מלמעלה, נשמה שזה מחשבה, רוח שזה הרגשה, נפש שמשכנה בכבד זה התאווה. זאת אומרת, זה בעצם המציאות הרוחנית שלנו. המציאות הרוחנית שלנו תמיד היא מסתובבת בעצם סביב השלוש נקודות האלה. אם אדם מתבונן בעצמו בעצם בחיים הפנימיים שלו, או שהוא חושב או שהוא מרגיש או שהוא בתאווה. זה, כל המציאות הפנימית שלנו מסתובבת סביב שלושת הנקודות האלה. כאשר על כל אחד מהחלקים האלה יש בשורש שלו, במהות שלו, זה אור אלוקי. מאיפה אנחנו חושבים? אור אלוקי שמאיר לנו בתוך המחשבה. מאיפה אנחנו מרגישים? גם, זה גם אור אלוקי. מאיפה אנחנו מתאווים? זה גם אור אלוקי. עכשיו, שלושת הדברים האלה זה בעצם אלוקות. רק בשביל הבחירה ובשביל הניסיון, יש על כל אחד מהשלושה חלקים האלה קליפה שעומדת כנגדה. זה לעומת זה עשה אלוקים. כנגד המחשבה, המחשבה שבקדושה זה תורה. זה התבוננות וכן הלאה. כנגד זה יש את הפילוסופיה, את מדעי הטבע שעומדים כנגד התורה וקדושת המחשבה שזה הנשמה. על הרוח, אז יש הרגשים שהם קדושים, אהבה, נתינה, חמלה, רחמים, סבלנות. כל זה בעצם רגשות שהן קדושות מאוד. לעומת זה יש לנו גם רגשות שליליים, כעס, הקפדה, קנאה, שנאה, עצבות, פחדים. זה לעומת זה עשה אלוקים בבחינת הרוח. בנפש יש, הנפש האלוקית היא מתאווה, גרסה נפשי לתאווה, צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. זה בחינת הנפש האלוקית, התאווה האלוקית. התאווה הגשמית אין צורך להרחיב בזה, כולנו מכירים את זה. עכשיו, הקומה, זאת אומרת, הנשמה זה הכי גבוה, אחר כך הרוח, אחר כך הנפש. אבל, זאת אומרת, הנשמה היא יותר רוחנית, ההרגשה יותר רוחנית מהתאווה, והתאווה היא הכי קרובה לעניין הגשמי. אבל צריך לדעת, אמנם סדר הקומה הוא כך, וההשפעה גם צריכה להיות מהמחשבה להרגשה, ומההרגשה אל התאווה. אבל הלשם שבו בהחלמה, הוא כותב באחד הספרים שלו, שנקרא ספר הביורים, הוא כותב שמה, הוא
אמנם הנשמה יותר רוחנית מהרוח, והרוח יותר רוחנית מהנפש, אבל צריך לדעת שיש גם מעלה לתחתון. מהי מעלת התחתון? עומק ההרגשה שיש לנו בתוכנו, כי בסופו של דבר כל ההרגשות, גם של הנשמה, גם של הרוח, גם של הזה, זה הכל מאיר לתוך הלב. אז הוא אומר, שם היסוד מאוד גדול, שעומק ההרגשה והחוויה שיש לאדם בלב, זה דווקא מהתחתון יותר מאשר בעליון. לכן נשים לב, אדם יכול לדעת הרבה דברים מאוד, מאוד חכמים, אבל יכול להיות שהלב שלו יהיה במקום אחר לגמרי. כמו שהרבה פעמים הזכרנו, אדם יכול עכשיו לכתוב ספר, למסור סדרת הרצאות הכי מרתקת בעולם, הכי חכמה גם בעולם, למה אסור לכעוס? וכולנו יודעים שחמש דקות אחרי שהוא גמר את הספר וקיבל את כל ההמלצות וכולם מתפעלים, הוא יכול להרביץ למישהו מרוב כעס. אז לכאורה למה? כי הכעס הוא בעולם, הוא הרוח, זה בעולם ההרגשה, הוא יותר עוצמתי באדם מאשר האור הנשמה. והכי עוצמתי באדם זה הנפש. לכן עיקר המלחמה שלנו זה בבחינת הנפש. זה באופן כללי. זה היסוד למעשה, ההבדל בין שהשאיפה זה בעולם ההרגשה, והתאווה זה בעולם הנפש. אז לכן זה עומק הדבר, למה אנחנו אומרים שעומק ההרגשה ועומק החוויה זה דווקא בנקודת הנפש. כל תיקון העולם זה מסתובב סביב השלוש נקודות האלה. כל שאיפה, כל שאיפה, אדם יש, הוא יכול לשאוף לזה, גם למשל הוא שואף, הוא מרגיש בלב אהבת השם, אז זה טוב, זה כבר מבחינת הרגשה מאוד בקדושה, אהבת השם, אבל כנגד זה, זה עדיין לא השלמות. איפה השלמות? צמא לך נפשי, קמה לך בשרי. וזה כבר מבחינת הנפש, כן. אז העולם הזה. זה גם הנפש. כן, כן. זה גם בנפש. כן. זאת אומרת ככה, יש נשמה אלוקית, יש את הקליפה כנגד הנשמה האלוקית. יש רוח אלוקית, שזה הרגשות אלוקיות. כנגד זה יש את ההרגשים של הקליפה. ויש את הנפש האלוקית, שזה צמא לך נפשי, גרסה נפשי לתאווה, כנגד זה יש את הנפש הבהמית. זה קומה שלמה שאנחנו בעצם מבררים אותה. והבחינה שנקראת ירידת הדורות, זה שכל כל סדר דורות מסוים בירר יותר את הבחינה. הדורות הראשונים הם היו מאוד מאוד רוחניים, לכן הם מאוד בררו את הנקודה של הרוח, של הנשמה. אז היה נבואה, וכנגד זה, הקליפה שהייתה כנגד הנבואה, היה עבודה זרה. לאחר מכן, שזה היה בשעה שבנו את בית המקדש השני, העולם ירד לבירור הרוח. ובירור הרוח, זה הכוח לברר את זה כנגדו, זה התורה שבעל פה. זה הכוח של לברר את זה. כי התורה שבעל פה יורדת לבירור ההרגשה. אף על פי שזה שכל, אבל היא, צריך להסביר, אבל היא יורדת לבירור ההרגשה. כנגד זה היה את בחוכמה של ההרגשה, זה החוכמה היוונית, שבעצם כל המדע והכל התפתח ממנה, הכל התפתח מהבחינה הזאת, ושם יש בירור מאוד מאוד גדול בעולם ההרגש. מבית שני יש כמה ספרי היסטוריה, בפרט בספר יוסיפון, מכירים את הספר הזה? אז הוא מתאר מאוד בפירוט את תקופת בית המקדש השני עד החורבן, כידוע שהוא כתב עד החורבן למעשה. אז רואים שמה כוחות לב כאלה חזקים, שזה בדור שלנו אנחנו אפילו לא מבינים איך זה יכול להיות. הם לא פחדו משום דבר. הם היו כאלה גיבורים, כאלה עוצמתיים, למה? כי זה הדורות שבררו את ההרגשים, את עולם הרגש. ובעיקר היה הגבורה, הייתה שם בירור מאוד גדול של העניין של הגבורה. אז היו כאלה שזכו לקדש מאוד מאוד את הגבורה, שזה בעיקר החשמונאים. כל משפחת החשמונאים, הם זכו לקדש את זה. ואחר כך אפשר לראות איך זה ירד לגבורות דקליפה. בתוך עם ישראל,
אתם יודעים שבסוף היסיפון הוא כותב שבירושלים יהודים הרגו יהודים יותר מאשר רומאים הרגו יהודים. הוא אומר שמנו בתוך ירושלים, כותב בסוף היסיפון, נקרא את הסוף, כותב את זה, שכמיליון, אפילו יותר ממיליון יהודים הרוגים שנהרגו בזה, במלחמות אחים, בתוך ירושלים. כי אף אחד לא יכול נגד עם ישראל. היה להם כזאת גבורה שאף אחד לא יכול להילחם נגדם. פחדו, כן. כן, כן. מפחדים לתקוף. כן, כן, כן. זה כמו היום בבתי חולים רוצים עם הזריקות. לא, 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 הפוך, זה לא. די חזר. לא, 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 בלבוש מלבוש אחר לגמרי. שם הם היו, זה, היו תופסים חרב ביד, זה התחיל מהחשמונאים למעשה. ממתתיהו ובניו, והם היו תופסים חרב, וכפשוטו היו רצים לזה, ל-800 רומאים, אחד רץ על 800 רומאים ומנצחים אותם, והם ניצחו. היה שלב שלמעשה זה סוף תקופת החשמונאים, הם שלטו כמעט על כל העולם כבר. אף אומה כבר לא איזה לבוא להתקרב, ידעו, עם יהודים לא נלחמים. זה... וכל החולשה ירדה מהמלחמות אחים. לא סתם חז"ל אמרו, על שנאת חינם נחרב בית המקדש. זה היסוד. ונשים לב, אז בית המקדש הראשון נחרב על עבודה זרה. כי יש עוד כמה, אבל בעיקר עבודה זרה. בבית המקדש שלנו זה שנאת חינם. נשים לב, עבודה זרה זה בירור הרבה יותר רוחני. זה כנגד הנשמה. השנאת חינם זה כבר בירור הלב, הרוח, העניין של השנאה. לאחר מכן התחילו הדורות, ממשיכים הדורות לרדת, כי זה נקרא ירידת הדורות. ירידת הדורות זה לא דבר שתלוי בנו. זה למעשה נקבע בבריאת העולם. כל סדר ירידת הדורות, כאשר הדור שלנו, העקביים, זה לברר את עומק עניין הנפש הבהמית. זה לעומת זה עשה אלוקית. זה לעומת זה עשה אלוקים, הנפש האלוקית כנגד הנפש הבהמית. היום אף אחד לא מעניין אותו, נניח שמישהו יפרסם עכשיו מאמר שיש לו איזה קושייה, משהו בתורה מהפילוסופיה. לא יפרסם, כמה אנשים יקראו את המאמר הזה? ספק אם יהיו חמישה שיקראו את זה, מי זה מעניין אותו? בתקופת הרמב״ם, לדוגמה, לא היו שנים בלילות, משאלה כזאת. הם היו בבירור הזה, זאת אומרת משמיים נתנו להם לברר את זה, לכן זה הסיבה שהרמב״ם כתב את הספר מורה נבוכים, כי דורו היה צריך את הספר הזה. היום מי זה מעניין אותו בכלל? מה שהרמב״ם שם מתמודד, היום שפותחים את מורה נבוכים, אף אחד לא מבין מה רוצים בכלל, למה הוא כתב את הספר, למה הוא התריח את עצמו לכתוב את הספר הזה בכלל. למרות שיש שם פרקים מאוד מעניינים במורה נבוכים. לעומת זה, מה מאוד מטריד את הדור שלנו? מה? בת כל לעוגה. זה נכון. אני תמיד... זה קדושי אומר. אני רואה, כן. אני רואה שהסוגיה של הבבא זה סוגיה מאוד קשה. איזה בבא לקלוט לילדים? אני כמעט שוב... אני מנסה לצאת ידי חובת הבבא, זה מאוד קשה. כי גם הם מייצרים כל חודש איזו מהדורה חדשה של בבא. זאת אומרת, מה שמעניין את הדור הזה, זה עומק ההרגש, עומק ההרגש. אז לכן המושג, כלומר, מציאות התאווה זה בחינת של כוח של הנפש, של הנפש. ויש תאווה שבקדושה, ויש כנגד זה תאווה... אם כבר התחלנו להגיד את זה, אז נגיד קצת עוד משהו בדבר הזה. ככל שזה יותר רוחני, יש לאדם באופן טבעי, זאת אומרת ככה מצד מציאות הבריאה, יש לאדם יותר שליטה על עצמו. זאת אומרת שאם אנחנו מבררים על בירור הנשמה, שזה בירור רוחני, ברגע שאדם מברר את האמת, הוא חי לפי האמת הזאת. הכוח המתנגד לו לחיות את המציאות של האמת, אין כוח גדול שמתנגד למציאות האמת. זאת אומרת, אם אדם ברר, יש, לדוגמה, האמת של התורה לעומת האמת של עבודה זרה, הוא ברר שהתורה זה אמת, אז הרבה יותר קל לו לחיות לפי התורה. כשירדנו לעולם הרגש, לבירור עולם הרגש, זה כבר הרבה יותר קשה. גם כשהוא יודע את האמת, יציף אותו רגשות מתנגדים לאמת.
זאת אומרת, הוא בתוך מלחמה מאוד קשה בתור זה. איפה החלק הכי קשה? בבירור הנפש. למה? כי בבירור הנפש כמעט ואין שאלה, מאוד קל לברר איפה האמת ואיפה השקר. זה ברור שהיום, זה מישהו השבוע מישהו סיפר לי, שאחוז מאוד גבוה מהתוכניות בתקשורת זה על שפים. כמעט כולם מדברים על אכילה, תאווה הידועה ואכילה. זה כמעט כל מה שמעניין את הדור. עכשיו, לברר שזה שטויות והבלים, זה קל מאוד. זה לא צריך להיות חכם גדול. אחרי שאנחנו מבררים שזה שטות ואבל ושקר, אחר כך אנחנו צריכים 80 שנה להילחם על, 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 על שמירת עיניים. להגיד למה צריך לשמור את העיניים, זה לא קשה להבין למה. למה? ככל שיורדים בקומה, לבירור הנפש, אפילו שאדם יודע את האמת, עדיין יש כנגדו מלחמות עצומות ונוראיות על נקודת האמת. בפשטות, יהודי קצת למד, קצת ירא שמיים, קצת קרוב לרבנו, יכול להסביר באריכות, בפירוט, על פי כל הפשט, רמז דרש סוד של התורה, למה צריך לשמור עיניים. וכולנו יודעים אחרי זה, בכלל זה. היצר היה אפילו צחק מהמאמר הזה, מהשיחה הזאת, הללו צוחק, הללו. פתאום מסתבר שאדם לא שולט על הדבר הזה. אז יש, לכן בירור הנפש זה בירור חדש. במהותו הוא בירור חדש. זה בירור מה אנחנו עושים כשאנחנו לא שולטים. שהיצר יותר חזק מאיתנו. אז חייב להיות תורה. וזה, פה זה כבר מתקשר לתורה שלנו, שרבנו אומר, שהצדיק צריך להמשיך את התורה השייכת לנשמות של הדור הזה, וזה כל הזמן מתחדש. מה שעכשיו אמרנו בכלליות, זה בכלליות. עכשיו בכלליות ירדנו לבירור הנפש הבהמית, שעומק ועוצמת בירור הנפש הבהמית, זה נקרא בעצם סוד העקביים. זה העקבת הזה משיכה. בעקבת הזה משיכה זה עומק הנפש הבהמית, וככל שיורדים, מה שקורה, יש פחות שליטה. עכשיו, אם מישהו שמרגיש שבאמת, ברוך השם, באמת בנקודת אמת, הוא כן שולט, צריך לדעת, זה בזכות ההתקשרות עם הצדיק האמת. כי רק ההתקשרות עם הצדיק האמת יכולה לתת לאדם כוח להחזיק מעמד. כי הוא נותן לנו את הכוח, הוא מאיר בתוכנו את הכוח הזה להחזיק מעמד, אחרת לא היינו יכולים להחזיק מעמד בשום פנים ואופן, בהתגברות של התאומה. עד שבסוף מגיעים, צריך להגיע לבירור שנקרא חוסר אונים מוחלט. שאדם מרגיש, זהו, איבד את כל האפשרות שלו בכלל להתמודד עם כנגד היצר הרע. זה מה שהמדרש, הזכרנו אותו כמה פעמים, שמדרש רבא אומר שהקדוש ברוך הוא שאל את האדם הראשון, אכלת מעץ הדעת? אמר, אכלתי ואוכל עוד. אז מה, איזה מין תשובה זאת? עשית עבירה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך ואומר לך, עשית את העבירה? מה אתה אומר לו? עשיתי ואני אעשה עוד. איך זה יכול להיות? וכי הוא היה חוצפן אדם הראשון. זה לא היה חוצפה. הוא השיג אז מה הולך לעבור עליו, ועל כל הנשמות שלנו שקשורות איתו. שנגיע למצב שאנחנו בהכרח נאכל עוד. בהכרח נאכל עוד. זה הסיבה ליצר הרע? מה? אדם עוד מתקלקל ועוד נכנס לחשבות. לכאורה. עכשיו נגיד לכאורה. ואף על פי כן, וגם אם תביא את כל הטענות שלא נגיד שאתה לא אומר אמת, ואף על פי כן זה יהיה לכאורה. אחד הראיות, מה? זה לא קשור אלינו. כן, אני נגיד ככה, למעשה זה נכון, מה שאתה אמרת זה נכון, אבל פה רבנו כותב בתורה שלנו, הגענו לתורה, רבנו אומר שיש מקיפים מעל המקום ומעל הזמן, זה השגות מעל המקום ומעל הזמן. ובתורה סמך א', רבנו אומר שיש חכמים שיודעים את סוד העיבור. והרבה שואלים מה זה סוד העיבור. והפשט של סוד העיבור זה לתאם בין שנת החמה לשנת הלבנה. יש הבדל של 11 יום, ידוע, בין שנת הלבנה. כי שנת הלבנה בעצם נקבעת על פי 12 סיבובים שהירח עושה סביב כדור הארץ, אז זה 355 יום, סך הכל, ואילו שנת החמה זה 365. וכמה שעות, אז יוצא קצת פחות מ-11 יום שלמים, ההבדל. עכשיו, התורה
יש כמה מצוות שתלויות בתיאום בין הירח ושנת הירח ושנת החמה, וידוע שזה היה סוד קידוש החודש וסוד עיבור השנה, סוד עיבור, יש גם עיבור החודש וכן הלאה. אז זה כתוב, כי אי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, על הדבר הזה. אז שואלים, זה כבר הראשונים שואלים את השאלה הזאת, הראשונים, האחרונים, מה הכוונה שחז"ל כל כך שיפחו את החוכמה שיש בסוד העיבור? מה היה פה בעצם נקודת השבח הגדול שחז"ל שיפחו את סוד העיבור? אז יש תשובה, יש תשובה פשט, עצם העובדה שלפני יותר מ-2000 שנה ואחורנית היו חכמים שידעו לעשות את כל החשבונות האלה, שהיום אתה צריך תוכנת מחשב מאוד מאוד מתקדמת במתמטיקה, הם ידעו לעשות את כל זה במחשבה שלהם לדורות. הלל נשיאה, זה לא הלל, זה שש דורות אחרי הלל הנשיא, הוא היה אז הנשיא, אבל זה בתקופת האמוראים, הוא תיקן את העיבור ואת התיאום הזה עד שיבוא משיח צדקנו. לעשות את זה היום אתה צריך תוכנת מחשב. אז יש כאלה שאומרים שזה, על זה נאמר, כי אי חוכמתכם ובינתכם לעיני כל העמים. אבל יש כאלה שאומרים שזה, אם המדע יכל על ידי מחשבים באיזשהו שלב להגיע לזה, זה לא השבח של עם ישראל. השבח של עם ישראל זה צריך להיות משהו שהוא בכלל לא שייך לגויים. זה טענה אחת. כיוון נוסף של הטענה הזאת זה שרבנו אומר שנשמות של צדיקים גדולים מאוד משיגים את סוד העיבור. אז זה גם רבנו לא מתכוון פה על חוכמת החשבון ולתאם. יש ספר שנקרא עבודת הקודש של מהר"ם גבאי, רבי מאיר גבאי, לפני 300 שנה בערך. אז הוא אומר שבאמת שתי התשובות אמיתיות, אבל עומק התשובה זה ודאי שבסוד, בסודם של הדברים. אז למעשה רבנו מסביר את זה, אבל רבנו מקצר קצת, הוא אומר את זה בקצרה. ובספר לשם שבו והחלמה, ספר הדעה, החלק שני, הוא מרחיב את הנקודה הזאת. הוא אומר שם דבר נפלא מאוד, מה זה עומק עניין סוד העיבור. הוא אומר שהלבנה זה השכינה, מרמזת על עניין השכינה, והשכינה זה שורש כל נשמות ישראל, ונשמות ישראל כל הזמן עוברים שינויים, כמו שאמרנו, בירידת הדורות. אז יש שינויים של כלל הדור, ויש שינויים של כל אחד מהשני. ראובן עובר עכשיו מהלכים. ראובן ושימו שניהם נמצאים בדור. אז באופן כללי הם בדור הזה עם הניסיונות שלהם. אבל הניסיונות של ראובן שונים מאוד מהניסיונות של שמעון, כי הם שתי נשמות שונות. עכשיו, לא רק זה. ראובן בעצמו, כלומר כל אחד באופן עצמו, מה שהוא עבר בחודש ניסן השנה בפסח, זה כבר לא דומה למה שהוא עבר בחודש אייר. מה שהוא עבר בחודש אייר זה כבר שונה לגמרי מחודש סיוון ותמוז, זה כל הזמן משתנה. הבירורים, התיקונים כל הזמן משתנים. ואז הוא מסביר על השם, והחכמים הם צריכים להמשיך את הדעת הנכונה לפי ההתחדשות כל רגע ורגע. וזה נקרא סוד העיבור. עומק סוד העיבור זה להמשיך לנשמות של הדור את העצה, את התורה השייכת להם נכון לכל רגע נצרח. עכשיו, איזו השגה נוראית זאת, שזה גם זה משתנה מדור לדור, מחודש לחודש, משבוע לשבוע, ובין כל אדם לאדם. להמשיך לכלול הנשמות של הדור את כל הדעת הזאתי, זה לא מחשבה תפיסה בכלל, אנחנו בכלל לא תופסים את הנקודה הזאת. אבל זה עומק סוד העיבור, ככה הלשם מסביר בספר הדעה, חלק ב'. כמובן שכל זה השגות, זה מה שרבנו אומר בתורה הזאת, שיש השגות למעלה מהמקום ולמעלה מהזמן. למעלה מהמקום ולמעלה מהזמן, יש בזה הרבה להעריך מה זה, מה הכוונה. אבל בפשטות, שם יש את כל התורה, את כל העצות, את כל המהלכים של כל בני הדור. ואז הצדיק ממשיך משם את הבחינה הנצרכת לאותו זמן, לאותו מקום. עלה שמסביר שזה היה העניין, זה היה המצווה של קידוש החודש כל חודש. בשעה שהבית דין הגדול בירושלים היה מקדש את החודש, הם היו ממשיכים את כל החודש, את כל ההשפעות הרוחניות של כל החודש.
עכשיו, למה צריך עוד חודש עוד פעם? כי הכל מתחדש. לכן גם חודש נקרא מלשון חדש, מלשון של, של התחדשות. אז עכשיו נגיע לעניין שלנו. כשהדור מגיע למקום של החוסר אונים, אז חייב להימשך תורה ששייכת למציאות של החוסר אונים. כי אם לא יהיה תורה למציאות הזאת, אז איך נחזיק מעמד? אנחנו לא נדע מה לעשות. ופה נכנס כל הנקודה של מה שאמרתם, לדעת כמה, מה תלוי בנו, אולי זה לא תלוי בנו. בסדר, מה אנחנו עושים במצב כזה? כגון שנכנס העניין שלא להתייאש, להמשיך לצעוק לשם, אפילו שאני עדיין לא בסדר, אפילו שאני לא מתנהג בסדר, לא להפסיק את הצעקה לקדוש ברוך הוא. אז באמת, רבי נתן בהלכות פסח הלכת ת' על התורה הזאת, תורה ז', חלק שני, אז שם הוא קצת נוגע בכל הנקודה הזאת, והוא אומר, ויש תיקון של נשמות, לא שהם התנהגו בסדר, אלא שהם לא יפסיקו לצעוק ולא יתייאשו מזה שהם לא בסדר. זה דעת ששייכת לבירור הנפש הבהמית כנגד הנפש האלוקית. זה דוגמה להמשכה של עצה ודעת, מה עושים כשאני לא יכול לעשות. ואז אם אני לא יכול לעשות, אם אני לא שולט בעולם העשייה, אז בעצם פה נכנסים פנימה לתוך הנפש, ובתוך הנפש אל תתייאש. נקודה אחת. נקודה נוספת, אל תיחס על הקדוש ברוך הוא שהביא אותך למקום שאתה לא יכול לעשות. כי מטבע האדם הוא רוצה לעשות. זה עולם העשייה, אנחנו רוצים לעשות, רוצים להצליח. והאדם עושה ומשתדל וכן הלאה, ולא נותנים לו. ולפעמים אדם מרגיש כאילו צוחקים עליו, הורידו לו מסך, הוא יושב פה בפינה, לא יעזור לך שום דבר, ושתצטרך לעבור איזה סרט אתה כבר תעבור אותו ולא יעזור לך שום דבר. אז מה קורה? זה מעורר בתוך האדם כעסים, הקפדות בעולם, למה אתה עושה לי את זה? למה אתה מתנהג? וזה יצא מאוד, וזה יסוד מאוד גדול, ואף על פי כן לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. אז רבי נתן כותב, ובאמת בעבודה הזאת אדם יכול להגיע יותר מכל מי שיכול לעשות הרבה. כל כך גבוה, הנקודה הזאת. מה? זה היסוד של הענווה והשפלות, כן. זה עבודת הביטול למעשה. זה נקודת העבודה של הביטול. עכשיו, הקבלה על עצמנו שזה מה שהשם רוצה? כן, כן. נחדד וניכנס מה זה נקרא לקבל. כשאדם יכול לקבל ואומר בעולם, טוב, אתה יותר חזק ממני, בסדר, תעשה איתי מה שאתה רוצה. זה קבלה, אבל זה לא קבלה מספיק, זה לא שלמה. אשמח בזה. לדעת שאף על פי שהקדוש ברוך הוא הביא אותי לכזאת מציאות, בוודאי זה גם כלול בכל מאן דעביד נכונה לטעם עביד. זה רק מטובו של הקדוש ברוך הוא. אבל מה זה טוב? שהוא כל כמה שעות נותן לי סתירה וזורק אותי לאיזה ביצה? זה הטוב? זה הטוב? מה התשובה? כן, כן, זה הטוב. איך זה יכול להיות שזה הטוב? לא יודע. אבל אני לא אמור לדעת הכל. יש לנו קצת ענווה לדעת שאנחנו לא יודעים את הכל. אין החינמי, אבל אנחנו כרגע אומרים, זה נכון, רק נתמקד בנקודה של מה אנחנו חווים ביום יום. צריך לדעת משהו, איזה נקודה. לכל אדם יש מציאויות של חוסר אונים, בהכרח. לכל אדם יש נשמות שאומרים את זה כפשוטו במעשה, בעשייה. הם חסרי אונים בעשייה. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא תופס אותם פה בצוואר, אני לא אומר שזה חייב להיות כל החיים, אבל יהיה להם תקופות כאלה. תופס אותם פה בצוואר ומוליך אותם באיזשהו מקום, זה אמר לי פעם, לפני שנים, האדמו"ר מפוריסוב, עבר עליו כזה דבר. בזכות זה הוא זכה להיכנס מאוד עמוק. אז הוא אמר, בעטתי הרבה באוויר. עד שכבר לא היה לי כוח לבעוט באוויר. אז יש כאלה שזה עובר אליהם במעשה. יש כאלה שזה לא עובר להם במעשה, זה עובר להם במחשבה. זאת אומרת, הם כן מנהיגים את החיים שלהם בעולם המעשה, אבל אם הם יתבננו עמוק עמוק, הם יראו אם הם יסקו, הם יראו במחשבה, אני עוד לא זה. זאת אומרת, במעשה הוא צדיק גמור. במחשבה, כל יום, יומיים, תלוי לכמה זמן, הוא נוסע לתאילנד.
הוא עושה ביקור בתאילנד. איזה שעתיים. זה, פתאום יש לו איזה אמרה. יש יותר גבוה. מה? יש כאילו יש לי מזרחות שם. כן, זה לא סתם, אנחנו מבררים את כל כדור הארץ. יש כאלה שעושים לברזיל, מבררים כל מיני מקומות בעולם. יש כאלה שבמחשבה, הם, למרות ששליטה מוחלטת במחשבה זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה, מאוד גבוהה, אבל בוא נגיד שיש כאלה שיותר שולטים במחשבה, אם הם יסכו להתבונן בעומק הפנימיות של הרצון שלהם, הם יראו שברצון הם עדיין מטיילים בכדור הארץ בכל מיני בחינות. והעיקר, מה העיקר? שאדם לא משנה אם זה אצלו במעשה או במחשבה או ברצון או בדיבור, בהרגשה וכן הלאה, זה מעלה גדולה מאוד שאדם יזכה להגיע לנקודה שהוא חסר אונים, והוא יראה שבשום פנים ואופן לא יעזור שום דבר, לא משנה מה הוא יעשה, הוא מהמקום הזה לא יכול לצאת. זאת אומרת, לזהות את נקודת החוסר אונים, זה נקודה מאוד גבוהה. ואז, במקום שהוא חסר אונים, וטוב להרגיש, טוב לזהות את החוסר אונים, ולהרגיש אותו, ומשם לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני חסר אונים לגמרי. בנקודה הזאת, אני חסר אונים לגמרי. אם אתה לא עוזר לי, אין שום מציאות בעולם שאני יכול להוציא את עצמי בכוח עצמי מהמקום הזה. ואם שזוכרים לעשות את הנקודה הזאת, זה ממש בחינת לעלות עד בירור חטא אדם הראשון, הנקודה הזאת. כי זאת אומרת, זה כל הסדר של העבודה, כל זה סדר של עבודה. עד לנקודה הזאת זה נקרא עבודת היש. מה זאת אומרת עבודת היש? אני ישנו ויש לי כוחות ואני מוסר את הנפש לעשות רצון השם. וזו עבודה גדולה, זו עבודה גדולה מאוד. עושה גדרים וסייגים ושומר וכן הלאה, וזו עבודה גדולה מאוד. ובסוף עבודת היש נכנסים לאזור חדש שנקרא עבודת העין. הכניסה לעבודת העין זה חוסר אונים. ומשיח בן דוד תלוי בעבודת העין, כי כל המציאות שלו זה עבודת העין. זה אחד החילוקים בין משיח בן יוסף למשיח בן דוד. משיח בן דוד, לכן דוד המלך, אנחנו רואים את הצעקות של חוסר אונים בתהילים. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, הרי אני מוטל לפניך כגולם. דוד המלך אומר במזמור י"ט, שגיאות מיבין, מנסתרות נקני, גם מזידים חסוך עבדך, עלם שלו ביעז איתם, וניקיתי מפשע רב. אז תשים לב, שגיאות, נסתרות, זידים, פשע רב. מה זה ארבעה דברים האלה שדוד המלך אומר? השגיאות זה שגגות. גם שגגות, יש סיבה למה אדם שוגג. נסתרות זה דברים נסתרים שיש בתוכי ואני לא יודע. זידים, תעזור לי לא להיות מזיד. אז אם זידים, מזידים חסוך עבדך, אז מה זה ניקיתי מפשע רב? אז מה זה הנקודה? מה נשאר כבר? עברת על שגגות, נסתרות, מזיד, אז מה יש בפשע רב? תעזור לי לא למרוד בך. אז סיפר לנו האדמו"ר מפרסון לפני שנים, אומר, הלכתי להמון צדיקים, להרבה צדיקים, תלמידי חכמים גדולים, ושאלתי אותם, וכי לדוד המלך היה יצר רע שהוא צריך לכתוב את זה בתהילים, וכל התהילים זה הרי עומק האמת של נפש דוד. כתוב את זה בספרים הרבה את הנקודה הזאת, שתהילים זה לא פרוזה. תהילים זה המלחמות של דוד המלך בעומק הנפש שלו. זה אמר לנו המשגיח של סלובודקה לפני קרוב ל-40 שנה. אתם יודעים מה ההבדל בין פרוזה לתהילים? פרוזה זה השראה, השראה יצירתית לכתוב שירה. אולי אתם לא כל כך קשורים עם זה. מוזה, מוזה. מוזה, כן. אז עכשיו, איך מקבלים השראה? אתם יודעים איך מקבלים השראה? אם אתם לא יודעים, אני אלמד אתכם. אז, טוב שזה יהיה בשתיים בלילה, עדיף שזה יהיה יום חורפי, ואז מדליקים את התנור בחדר ופותחים את התריס לראות את הגשם מכה בחלון, שיהיה חלון עבה, זה, מכה בחלון, ושומעים רוחות ויודעים שקר בחוץ, ואז יש שולחן עם כיסא וכוס קפה, ואם הוא מעשן יש לו גם סיגריה, ואז בשתיים בלילה שהוא שומע את
גשם ואת הרוחות, זה מוריד עליו השראה לכתוב שירה. זה נקרא השראה, מוזה או פרוזה, זה המושגים האלה. ומה זה תהילים? תהילים, דוד המלך היה בחוץ ורדפו אותו להרוג אותו וירד עליו גשם והוא הרגיש את כל התחדים, את כל מה שעבר עליו, מזה הוא עשה שירה. זה ההבדל בין ההשראה לבין התהילים. להיות מחוץ לבית בשעה הזאת. להיות מחוץ לבית ימים ולילות, שחצי מהעולם עודף אחריו להרוג אותו, והיצר הרע בתוכו מתגבר, ומבית בחוץ יש לו מלחמות, תהפוך את זה לשירה. את הנקודה הזאת להפוך לשירה. אז זה ההבדל בין המשורר המודרני לדוד המלך. זה, לכן התהילים, אמר לנו המשגיע של סלובודקה, אמר לנו, התהילים, כל מילה בתהילים זה מלחמות הנפש של דוד כפשוטו. לא שדוד כתב על מלחמות אפשריות, או שהוא חשב על מישהו אחר והוא כתב עליו. הוא לא, דוד המלך כתב מה שעובר עליו. בצורה הכי הכי אמיתית והכי זה, הכי פתוחה. אז הוא אמר, ניקיתי מפשע רע, פשע רע. אז דוד המלך הרגיש, כן, יש לי יצא למרוד בקדוש ברוך הוא. ואם אתה לא תעזור לי, אני לא אעמוד בזה. בנקודה הזאת. אז הנקודה של לזהות את החוסר עוני מתוך מה שעובר עלינו, זה נקודה מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה. זה במקום הזה אדם, כל העבודה של האדם עוברת מי יש לעין. כל עוד אדם מרגיש שיש לו כוחות, אז אנחנו חייבים לעשות את העבודה. לא להגיד אני חסר עונים. אם אתה לא חסר עונים, אל תגיד אני חסר עונים. אתה לא חסר עונים, תעשה את העבודה. עכשיו, אדם יישב מול ספר פתוח ויגיד, בורא עולם, אני חסר עונים מלקרוא. אתה תעשה שאני אקרא. אם יהיה לו זכות, הוא יראה יד יורדת, לא תלת לו שתי סתירות. הוא אומר לו, אתה מדבר שטויות. תשב ותלמד. זאת אומרת, משמיים מנהיגים אותנו מתי לעבוד עבודת יש ומתי לעבוד עבודת עין. ועבודת העין זה שאדם זוכה לזהות בתוכו עד כמה הוא חסר עונים. ואז הוא מתחיל את עבודת העין. פה הוא מתחיל. ואז מגיע את העבודה, הסדר, לא לחוס על הקדוש ברוך הוא. לא לריב איתו. למה אני חסר עונים? למה אני במצב כזה? ואני רואה, יש לי חברים טובים. תראה איזה עובדי השם במסירות נפש. ואני עם הזיקים על הידיים ועל הרגליים לא יכול לעשות כלום. בסדר, אז בורא עולם רוצה שאתה תעבור את המצב הזה. הוא יודע למה. אבל לדעת שבאמת יש בזה עבודה מאוד מאוד גבוהה. אין סכנה של ייאוש במקום הזה? זה הסכנה. התיקון הזה זה בטח תקווה, לא? במצב הזה, בלדם צריך לקבות, אני אראה לך, אתה צודק. עכשיו, קודם כל זה הסכנה הגדולה של המצב הזה, הייאוש, ומה מוליד ייאוש? מרד. והמרד, כעסים והקפדות, ואז האדם יכול לזכות להגיע למדרגה שהוא באמת מזיד. הוא הולך להכיס. הוא הולך ממש להכיס את הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה לי את זה? אני אעשה לך גם כן. ויש כזה דבר. תראה, כל זה קיים בתוכנו. כל הבחינות האלה קיימות בתוכנו. אמר לנו לפני שנים האדמו"ר, של למה לאדם קשה לזהות את הנקודת החוסר עודים שלו? מה הסיבה? בגלל הגאווה. בגלל נקודת הגאווה. אדם ימציא תורות ותיאוריות פנימיות בתוכו בינו לבין עצמו, למה הוא לא חסר עונים. זה היה במקרה. זה לא המציאות האמיתית שלי, זה לא, אני לא חסר עונים. הייתי בדיוק עייף, הייתי בולבל, לכן כעסתי, לכן לא שברתי את העיניים, וכן הלאה. זה תירוצים. ואדרבה, וככל שהצדיק יותר גדול, הוא יותר מזהה את נקודת החוסר עונים. זה ממש הנקודה של השלמות, זה שמה, ולקבל באהבה. עכשיו, את כל הדור שלנו מוליכים לקראת הנקודה הזאת. בעזרת השם, אנחנו מקווים שמיצינו כבר את זה, כי באמת כבר כל כך הרבה יראו לנו שאנחנו חסרי עולים, לפחות נשאר לנו רק להגיד, כן, אני חסר עולים, להודות על האמת. אבל מוליכים אותנו לקראת זה, כי משיח בן דוד, הגילוי של משיח בן דוד תלוי בנקודה הזאת שלא שמה, לא נתייאש שמה
ולא נכנס על הקדוש ברוך הוא, נקבל את זה באהבה ונגיד לקדוש ברוך הוא, אני חסר עונים לגמרי ואני מקבל את הכל באהבה ואני יודע שאתה עושה את זה רק לטובתי. מה הטובה שיש בזה? לא יודע, אבל אני מקבל את זה. הדבר, עכשיו אדם יכול להגיד סיבות למה זה טוב, אבל כשאדם נמצא בתוך איזה ביצה והוא מרגיש שמה חסר עונים, שמה להגיד לקדוש ברוך הוא אני לא כועס עליך ואני מבין שזה לטובתי, זה לא קל. זה מאוד... מה? זה אבסור קיים אחרי שאתה יוצא מהביצה. אתה יודע, זה אבסור להגיד על משהו טוב, על משהו ש... איך רצון השם. כן, נכון, נכון, נכון. איך זה טוב? נכון, נכון, נכון. נכון, נכון. זה, פה יש את הביאור. למעשה, היסוד הגדול הוא שבלי צדיק האמת אין שום אפשרות לברר את הנקודה הזאת. אין מציאות. כי הצדיקים, זה רבנו, זה תלמידי רבנו, זה הרב, הם משפיעים עלינו בלי שאנחנו יודעים. זה במחשבות שלנו, בהרגשות שלנו. זה מה שרבנו אבי הרבה מסביר, העניין של סוד העיבור. הנקודה הזאת. וזה נקודה מאוד חשובה לדעת, שמה שאנחנו בכלל מדברים על זה, מה שאנחנו בכלל יכולים לנשום היום ולא לזרוק אבנים כלפי מעלה, זה רק עשיית הדשמה שנמשכת אלינו מכוח הצדיק. ככל שאנחנו יודעים את זה יותר, זה עוזר לנו לא למרוד. זאת אומרת, חלק מהבירור של העין זה הביטול הצדיק. גם בנקודת הביטול של הצדיק, גם בזה יש בחינות, מדרגות, וצריך לדעת שעיקר הביטול של הצדיק זה בעבודה פנימית של האדם, אפילו יותר מאשר עבודה חיצונית. אף על פי שכשאדם יכול לעשות עבודה חיצונית, עבודה חיצונית כמובן לנסוע על הצדיק, להתפלל עם הצדיק וכן הלאה, ודאי שצריך לעשות את זה. אבל גם כשאדם לא יכול, או רק יכול לעשות את זה חלקית, אחת לזמן וכן הלאה, ולא משנה מה, העיקר זה לדעת בנפש שמה שאני יכול בכלל היום לחשוב על הקדוש ברוך הוא ולא לריב איתו כל היום, זה רק עשיית הדשמה שהצדיק מאיר בתוכנו. את הבחינה הזאת. זה גם אלה הם כאילו חשובים. מה? זה גם אלה הם חשובים שהרב עכשיו משהו אדם קוראים את האדם. נגיד, אם זה קורה, לא תמיד בין הרוחני, כאילו אני חשובים. כן, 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 בהחלט. זה לא על חשבון השיעור, אחרי זה נותן לנו שיעור מלא. לא, זה היה, כן, ברוך אתה, אדוני, אני אומר לך, אני אעשה הכל מי אני לא. אמן. רק שנייה, נגיד משהו. היה לי לפני איזה חודשיים דבר מעניין. התעורר מכמה כיוונים שאלה של כמה שיטות רפואה, לא קונבנציונליות. אחד מהם זה כל הנושא שנקרא הילינג. מנסים, אתם קצת מכירים את זה, שמעתם. עכשיו, מה היסוד של זה? זה סביב האדם, זה הטענה של השיטות האלה. זה מוח אחד, זה הילינג, ועוד יש עוד כמה שיטות. עכשיו, סביב האדם יש, הם קוראים לזה הילה. אולי אצלנו זה נקרא אור מקיף, שמקיף את האדם. עכשיו, יש שיטות טכניות שאדם, שאפשר לזהות את האור הזה, ואז הם מזהים, אם יש איזו בעיה רפואית, הם מזהים את ה... באור הזה, במקיף, הם מזהים חסרון. והם מטפלים ישירות באור הזה. כן. עכשיו, ועכשיו, זה נקודה אחת. נקודה נוספת, אפשר לעשות את זה גם מרחוק. זאת אומרת, יש שלב יותר מתקדם בעבודה הזאת, שבעצם המטפל והמטופל לא צריכים להיות בכלל באותו מקום. הוא יכול לזהות את החסרון באור המקיף שלו, אם אדם פה ואחד נמצא בארצות הברית. מה הדבר הזה? על זה הייתה שאלה מאוד גדולה, אם זה נקרא עבודה זרה. למה, מה השאלה אם זה עבודה זרה? מכיוון שאם אתה מטפל פה במשהו רוחני, באיזה כוח אתה מטפל במשהו רוחני? אולי זה שינדלדים שעוזרים פה לאור הזה להסתדר? אולי משהו אחר? לא, אנחנו לא יודעים, אבל יכול להיות שיש פה איזו פנייה לכוח רוחני שאסור לנו לפנות אליו, שהוא שייך לבחינה של עבודה זרה. על זה, למעשה, יש איזו חקירה מאוד גדולה, נקודה הזאת. יש פוסקים שפוסקים בפשוט שזה עבודה זרה. כן, אבל יש כמה פוסקים, והאמת איתם, על פי מה שביררנו, בירור מתוך לימוד של הנושא הזה, הם...
שבעצם זה לא עבודה זרה, ואין לזה שום שייכות לעבודה זרה, והסיבה היא בהבנת כל הנושא של הרפואה. בעצם, כשנותנים לאדם כדור, למה זה לא עבודה זרה? כי הטבע זה החוקים התמידיים. החזון איש אומר לטבע, הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. אז הטבע הוא שאפשר לחקור שיש חומרים, אקמול משכך כאבים, אנטיביוטיקה מרפא דלקות. זה דבר טבעי, אתה לא פונה פה לשום דבר רוחני. זאת אומרת, במציאות הטבעית של העולם, יש חומרים שמרפאים, וצריך לדעת, המחקר הרפואי זה לדעת להתאים ביניהם. וזה טבעי ומתמיד כמו שהשמש זורחת במזרח כל בוקר. זה, כל זה תחת הנהגת הטבע. השאלה הייתה, האם האנרגיה הזאת, המקיף, העילה, האם זה שייך לעולם הטבעי שלנו או לעולם הרוחני שלנו? אז זה עשו חקירה מאוד מעניינת, וזה כל זה שייך לעולם הטבעי שלנו. יש רב אחד בארצות הברית שאמרתי, נפגשתי איתו, דיברתי איתו, נחית לעומק דדינה בנושא הזה. הוא כתב על זה ספר, כי אני השם רופאיך, והוא מסביר את זה, ורוב הפוסקים הגדולים של הדור הסכימו איתו עם הדבר הזה. אני אספר על זה סיפור מעניין. זה מולד, נכון? זה יתר כזה, לא רק שזה מולד, זה בבריאת העולם. בקבלה יש חקירה גדולה על העילה הזאת, מה בדיוק הגדרים שלה, מה בדיוק המציאות שלה. זה מעין ממוצע בין הרוחני לגשמי. מעין. אז זה היה דבר מאוד מעניין. ראיתי את ה... למדתי את כל הספר, למדתי את הספר שלו, ומאוד התפלתי מהתורניות שיש בזה. זה הכל חז"ל, ראשונים, אחרונים, פוסקים, והוא כותב שם, אבל גם הוא התייעץ עם כל גדולי הדור. מאוד התפלתי. לפני בערך חודשיים הלכתי לרב, ואני יודע שהרב אוהב את הנושאים האלה, אז הבאתי לו את הספר. הספר, ככה זה היה. הבאתי לו את הספר, הרב פתח, לא עברה שנייה, הוא אמר לי את כל המסקנות שלו. כל המסקנות שהספר הגיע, הפוסק הגיע, הרב אמר את כל המסקנות, וזה לא לקח שנייה. מהרגע שהוא פתח את הספר עד שהוא הגיע לכל המסקנות האלה. ממש אני השתוממתי מהדבר הזה. ואז בהמשך הספר, הוא בעצמו דן בעניין של לפעול את זה מרחוק. ומה הוא אומר? והמסקנה שגם אפשר, גם זה גם חלק מהטבע, גם לרפות מרחוק. עכשיו, הרב פתח את זה, אמר לי את כל העניין הזה, הוא אמר לי, האנרגיה הזאת זה דבר טבעי, זה טכניקה, מי שיודע את הטכניקה הזאת יכול לרפות, אין בזה שום בעיה. והוא אומר לי, ותדע לך, גם מרחוק אפשר לפעול את הדבר הזה. הוא אמר את כל המסקנות. עכשיו, אני לא סיפרתי כל זה בגלל זה. ואז הרב אמר לי, מי שיודע את זה יכול לרפות מישהו שנמצא בארצות הברית. ואז הוא בא לי, זה היה יום שלישי אחר הצהריים, הוא אמר לי, מחר תתקשר לפלוני, הוא גר בארצות הברית, תתקשר לפלוני ותראה, עכשיו הוא מרגיש לא טוב, עכשיו אני מטפל בו. כך הוא אומר לי, אני עכשיו מטפל לו ואתה תראה שהוא בריא. עכשיו, אני לא לקחתי את זה כהלכה למעשה, כי ככה הרגשתי יותר שהרב אמר לי, זה בחוש הומור. באותו רגע זה מה ש... למחרת, שכחתי בכלל שהרב אמר לי את זה. היה לי צורך אחר לגמרי לדבר עם אותו יהודי, התקשרתי אליו, יש לו טלפון ישראלי, התקשרתי אליו לארצות הברית ודיברתי איתו בכלל על נושא אחר. שכחתי בכלל מה שהרב אמר לי. ואז הוא אומר לי, אתה יודע, הוא גר במיאמי, הוא אומר, אתה יודע, כמעט כולם חולים, ואני אתמול הרגשתי מאוד לא טוב, אבל ברוך השם אני מרגיש טוב. באותו רגע שאמר לי זה, פתאום נפל לי האסימון. אמרתי, רגע, אז נזכרתי ברגע שהרב אמר לי את כל הנקודה הזאת. אמרתי לו, תראה איזה פלא, אתמול הרב אמר לי שאתה מרגיש לא טוב, ועכשיו הוא מטפל בך ואתה תרגיש טוב. עכשיו אתה מספר לי את כל זה. מאוד השתוממתי. עכשיו, למה אמרנו את זה? אני אגיד לכם, כשהרב אמר את הנקודה הזאת, אני, מי שיודע את זה, הוא למה ראיתי על עצמו, הוא אומר, מי שיודע את זה, אז יכול לטפל ברחוק דרך האנרגיה, וזה טבעי, וזה מותר לכם זה. אני שומע אותו אומר עוד דבר, אני יכול לטפל באחרים מרחוק. וזה כבר במקום אחר, במישור אחר לגמרי.
וזה הבחינה שהצדיק מאיר בנו. למעשה כל זה כתוב מאוד בשאר הגלגולים של רבנו ארי ובעוד ספרים, אבל היסוד שם, הרחבה, זה בשאר הגלגולים, שהצדיקים שבדור הם מאירים לנשמות ממילא. זה נעשה ממילא. העיקר זה רק קודם כל כמובן לא לחלוק, וזה באופן כללי לא, לא מדברים על צדיקים, לא אכפת לנו, לא משנה איזה צדיק, אנחנו לא צריכים לדבר על איזה, על אף צדיק אנחנו לא מדברים. אם הצדיק לא בסדר, יש בו, מה, אני בעל הבית לעולם? מה, אני צריך לדעות, אני צריך לעשות את העבודה של הקדוש ברוך הוא? להיות, לא למדתי משפטים, להיות קטגור, או בטח לא דיינות. להיות, מה, אני צריך להיות דיין של מישהו? לא שוטר של אף אחד. וגם לא שוטר של אף אחד, נכון? לא, אז זאת אומרת ככה, לא שוטר, לא, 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 לא לעבוד בפרקליטות, אנחנו מתפטרים בפרקליטות, זה לא, לא רוצים לעבוד בפרקליטות, ולא להיות שופט ודיין. אז ה... זה דבר, וכשזוכים, זה סור מרע. אבל עשה טוב זה התקשרות בלב, להרגיש, כמו שרבנו אומר, אהבה לצדיק, ומתבוננים בכל הנקודה, ומתקשים, גם אפילו אם אתה לא רואה שאתה צדיק, כל מה שאנחנו יכולים להחזיק מעמד, זה עכשיו מכוח עבודת הצדיק. זה לא טבעי בדור שלנו. בדור שלנו להחזיק מעמד, ולא רק להחזיק מעמד, עוד להתעלות, זה... נגיד עוד נקודה בדבר הזה, הזכרנו כמה פעמים ב-40 שנה האחרונה העולם הרי עובר תהליך מצד המהירות שלו, זה, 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 זה תאוצה מטורפת, פשוט אנחנו לא שמים לב, כבר אין לנו כוח לחשוב בכלל. אז כמו שאדם חושב על בבוקר, הוא לא חושב מה יהיה בצהריים, אז בוודאי שאנחנו לא יכולים לצאת. אבל אם נשים לב, כמו שהזכרנו כמה פעמים, שכל המדיה שהכניסה את העולם למסלול מטורף בתאוצה שלו, בבירורים, בכל, זה בסך הכל עוד לא, אפילו עוד לא 40 שנה. ולפני 38 שנה בערך, 37 שנה, קבוצה של סטודנטים מאמריקה יצרו איזה, דרך המחשבים יצרו איזה דו-שיח ביניהם. ואיך הם קראו לזה? אינטרנט. ככה נולד האינטרנט, לפני 37-38 שנה. וזה היה כל כך פרימיטיבי אז, שקודם כל, אשרי מי שזכה אז להתחבר לאינטרנט הזה, שמה. למה? כי היה צריך להיות לו הרבה הרבה סבלנות ועצבים. זה, אתם יודעים מה זה היה ליצור קשר? זה רבע שעה ללחוץ על כפתורים וכן הלאה. זה היה כל כך איטי, כל כך מעצבן ומסורבל. לחשוב. שב-38 שנה אנחנו יודעים היום שכל בוקר 1,000 אפליקציות חדשות יורדות לעולם, אנחנו לא שמים לב מה שקרה. עכשיו, כולנו יודעים, נכון, שיש דברים טובים בזה, שיש תורה בזה, זה דברים טובים, אבל בעיקר זה עצים את כוח התאומה בעולם בצורה כל העולם משתגע מהדבר הזה. ולכאורה, איך אפשר להחזיק מעמד רוחנית, נפשית, בירידה כזאת של תאומה לעולם? ועוד במהירות כזאת, בכזה עוצמה, וכשאנחנו יודעים שמאחורי כל זה מוחות בחוכמה בגויים תאמין. חוכמה בגויים תאמין, שעומדים מאחורי זה מוחות, שכל העניין שלהם זה להרבות את התאומה בעולם, ובעיקר בעם ישראל, ובעיקר בחרדים. זה ידוע שזה ממש אסטרטגיה שכל יום חושבים עליה ובונים אותה וזה. וזה כבר תהליך של 40 שנה בערך. עכשיו, אם נסתכל מה קורה בעם ישראל, הדבר הכי לא מובן בעולם. בכל ה-40 שנה האלה, כמו שהזכרנו את זה כמה פעמים, יש בערך 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת, קורה פה בעצם דבר הכי לא הגיוני. זה רק כל אפליקציה מחזירה עוד יותר בתשובה. איך זה יכול להיות? לפני איזה חודש בערך נפגשנו כמה עניינים שקשורים לקהילה. אמרתי להם שמן הראוי לשלוח לערוץ 12 ו-13 מכתבי הוקרה, שהם כל כך מפיצים את העניין של רבנו, ובפרט את העניין של הרב. רק אנחנו מבקשים מהם, אם הם מוגנים, הם יעזרו לנו כספית.
למה? הרי כל תוכנית שהם עושים נגד הקהילה, נגד הרב, מגיעים עוד איזה 200 מתפללים. עכשיו אין לנו מקום, ואין לנו כסף לבנות מקום. אבל אתם גורמים לזה, אתם גורמים לצפיפות. פחות תהיו עוגלים, תסדרו בית כנסת. תעזרו לנו, ביחד, לא אתם לבד. תעזרו לנו שנבנה ביחד בית כנסת. זה לא הוגן, אתם שולחים לנו אנשים, זה קצת היה בדיחותה. אבל באמת, איך זה קורה, איך זה קורה, שירד כזה כוח של תרומה לעולם, כזה כוח של תרומה לעולם, והקדושה, באמת רק מתחזקת. הרב אמר לפני כמה ימים, הוא אמר שמה שחושבים שהתאומה מתחזקת בעולם, זה לא נכון, זה רק זה. הם רוצים להגיד לנו שזה ככה. אבל באמת, בעם ישראל רואים יותר ויותר חוזרים בתשובה, זה א', והיום, הרב אמר את זה, והיום אפילו גויים כבר, מועסים כבר מי שהם זכו, הם בעצמם כבר מואסים בכל השיגונות של העולם הזה. רואים שזה כבר שטות והבל. אז זה, איך זה קורה הדבר הזה? עכשיו, אם ירד כזה כוח תומה לעולם, מה אנחנו לומדים מזה? בהכרח ירד כנגד זה כוח של קדושה לעולם. והכוח של קדושה, הרמח"ל כותב בספר מאמר הגאולה, שהתומה היא בהתגליה והקדושה היא בהתקסיה. עד הרגע של גילוי משיח, זה יהיה בהתגליה וזה יהיה בהתקסיה. אז מה זה האור, מה הכוח שירד בקדושה שהוא בהתקסיה? זה הצדיק האמת. זה מה שמאיר בעולם. העניין של הצדיק האמת, וכמו שהם רוצים לעשות לנו, איך הם קוראים לזה היום? שטיפה מוחית, שליטה מוחית, הדרכה מוחית. הם אומרים שהם רוצים, יש כזה טכנולוגיה, ככה אומרים, אני לא, זה לא משנה. להשתיל שביבים, ידריכו בני אדם דרך שביבים, בינה מלכותית, כל ה... מה? עכשיו, בינה מלכותית זה... כן. מה שהם מפרסמים, אז כבר יש להם כבר תוכניות... נשים יתחילו ללדת רובוטים. מה? נשים יתחילו ללדת רובוטים עוד מעט. אחד הדברים שהם רוצים, הם מתקדמים הרבה יותר ממה שהם משווקים. לפני כמה שנים הייתי בארצות הברית, אז הראו לי קצת דברים מתקדמים. זה אפילו עוד לא יצא החוצה בכלל. אבל על כל פנים יש כזה דבר, זה נקרא מונחי שביב. מונחי שביב זה שליטה מוחית. הרי יודעים שכל אחד היסודות של האסטרטגיה שלהם זה לשלוט על המוחות. הם עושים את זה. בפרסומות, במדיה, היום כולם כבשים, מונחים על ידי המדיה. אם המדיה תכריז שעכשיו יש חור באוזון, כולם יתחילו להיכנס לחרדות שיש חור באוזון. אף אחד לא יודע מה נכון ומה לא נכון. בפשטות זה לא אמת. הם עשו ניסיון בכל העולם, פרסמו שיש קורונה. מה קורונה? שפעת. לא היה שום הבדל בין קורונה לשפעת. ואם יותר אנשים, קודם כל לא מתו יותר אנשים דרך אגב, מכל שנים אחרות. ובפשטות אלה שמתו גם הרגו אותם כנראה, זה יותר נראה ככה. עכשיו, נלמד מזה, הם פשוט... זה שטיפה מוחית. אז עכשיו, יש שביבים בקדושה, יש שליטה מוחית בקדושה, יש אסטרטגיה בקדושה, וזה ההתקשרות עם הצדיק. ההתקשרות עם הצדיק פועלת, אדרבה, מהקליפה נלמד את הפנימיות שיש בתוך הקדושה. אם הם רוצים לעשות שליטה מוחית עלינו, אין לכם עמי. אז יש כזה מושג שנקרא שליטה מוחית, המוח שלנו עכשיו עם המוח של הצדיק. אז הוא מתחיל להכניס לנו תורה, מתחיל להכניס לנו כיסופים לשם, תשובה וכן הלאה. וככל שהם מתגברים, צריך לדעת, כוח הקדושה וכוח הצדיק האמת רק הולך ומתגבר. ורק מה? זה בהתגליה וזה בהתקסיה. לכן אנחנו רואים, התוצאה, אנחנו רואים, זה הרי כזה תומה הם רוצים להכניס לעולם, אז, ואיך עם ישראל יותר ויותר חוזר בתשובה. זה האנרגיות. הצדיק כבר, הוא יודע לטפל באילינג יותר רוחני. האילינג לא יודע את האילינג שהצדיק יודע. הוא יודע לתקן את האנרגיות, הוא מכניס מחשבות, רצונות. ואם אדם צריך לקבל צמצום כדי להתקרב, אז הוא מקבל צמצום. הלכתי לבקר לפני כמה זמן את הרב צנני. אז התפתחה שיחה בינינו, אז הוא אמר לי, אדם בא לספר לרב שיש לו בעיה.
הוא אומר, והוא לא יודע שהרב עשה לו את הבעיה הזאת. הוא היה צריך בשביל התיקון שלו, הוא צריך את הבעיה הזאת, אז הוא עושה לו את הבעיה הזאת. הוא אומר, אבל כשאדם בא עם הבעיה שלו לרב, אז הרב מרחם עליו. אז הוא רואה מקרוב את הצער שלו. אז הוא אומר, מה אני אעשה? לא נעים לי. אני הייתי חייב להמשיך לו את הבעיה הזאת, לעזור לו, לרפות אותו. השורש שלה, כמו שיש שורש בקליפה, עכשיו לא משנה איך הם נקראים ומה, אבל הם מפעילים את כל המערכת של התאומה, כנגד זה יש מערכת שבקדושה. וכוח ואור של הצדיק, האמת, הרבה הרבה יותר מתגלה. היום היה לי שיחה עם הרבנים בקהילה. אז דיברנו על איזה נקודה, נגיד את הנקודה הזאת, זה קצת להיכנס יותר לנקודה פנימית. יש בכל השבוע שמכוונים כוונות, כל השבוע מכוונים עד נקודה שנקראת חוכמה. חוכמה של בחינה מסוימת, לא משנה. אבל אי אפשר לעלות מעל החוכמה הזאת. מתי אנחנו עולים מעל החוכמה הזאת? במנחה של ערב שבת. אז בתפילת מנחה של ערב שבת, כל השבוע היינו בבחינה של החוכמה של אותו מקום, במנחה של ערב שבת עלינו לכתר של אותו מקום. עכשיו העלייה הזאת מהחוכמה למנחה לכתר היא מאוד מאוד משמעותית, העלייה הזאת. אותו רגע של הקפיצה מהחוכמה לזה, יש לזה משמעות מאוד גדולה לדבר הזה. אז זה פשוט, זה רבנו ארי וכל הספרים הקדושים כותבים את הנקודה הזאת. עכשיו ידוע שכנגד כל יום בשבוע יש 1,000 שנה בבריאה. אז אנחנו עכשיו נמצאים באלף השישית, אז אנחנו נקראים ביום שישי. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בעצם בזמן הזה. עכשיו, מתי יש את העלייה מהחוכמה לכתר? במנחה של ערב שבת. מתי אנחנו יכולים להתפלל במנחה של ערב שבת? חצי שעה אחרי חצות היום. תפילת מנחה, חצי שעה. זאת אומרת, חצי שעה אחרי חצות היום אנחנו עולים את העלייה הזאת, במשך השבוע. וממילא, אם ניקח את האלף שלנו ו נעשה להגבלה ליום שעושים את ההגבלה הזאת, אז יש שנה שיש את הקפיצה הזאת. אתם הבנתם את החשבון שעשינו? זה, זה. 550. מה? 550. אז, לא, לא, נסביר. אני יודע מה אתה אומר, אבל נסביר למה לא. כי הרי אתה צריך לחלק 1,000 שנה ל-24 שעות. כי זה היממה. 24 שעות. ה-12 שעות הראשונות זה כנגד הלילה, וה-12 שעות האחרונות זה כנגד היום, וממילא יוצא. במקביל של זה, ה-500 שנה הראשונות של כל אלף זה כנגד הלילה של אותו יום, וה-500 שנה השניות של אותו אלף זה כנגד מה? כנגד היום. כנגד היום. אז זאת אומרת, שנת 500 זה הנץ. זה נץ החמה. 750 זה חצות היום, ואנחנו צריכים עוד חצי שעה אחרי חצות היום. עכשיו תשימו לב, קודם כל הנץ זה 500, זה שנת תפקוף זה 500, וזה ממש פלא. באותה שנה חיו, לא בכלל שראו אחד את השני, אבל חיו באותה שנה הרשש, הרמח"ל, הגאון מווילנה, הבעל שם טוב, הרמ"ד ואלי ואור החיים הקדוש. עכשיו כל אלה 6 מאורות שבעצם כל האור של כל ה-500 שנה, כלומר כל התורה זה נובעת מהם. הרשש והגאון מווילנה והבעל שם טוב, הרמח"ל וכן הלאה. אור החיים הקדוש, זה כל האור. אז זה ממש נץ חמה. זה השגחה מופלאת שזה יצא שכל אלה חיו בדיוק בשנה הזאת בתף קוף. חצות היום 750, זה בשנים, איזה שנה זה יוצא? תשנון, נכון? 750, תשנון. אז זה חצות יום שישי, אנחנו ביום שישי, חצות יום שישי מתחיל הערת השבת, נכון? מה היה בתשנון? מה? הציון נפתח, בתשנון. זה השגחה היא מפליאה. בתשנון התחילו לנסוע לאומן. זה מ-ט-נון. אבל השנים הראשונות הם התחילו מאז, וזה כמו סכר שנפרץ. עכשיו, חצי שעה אחרי חצות היום, אז החצי שעה אחרי חצות היום זה 22 שנה, פלוס מין, קצת פחות, אבל סדר גודל של 22 שנה.
זה יוצא מתו שינון, 22 שנה, תו שין עין בית. לפני 11 שנה. לפני 11 שנה... מה? הכל הסיפור של הרב התחיל בתו שין עין בית. זה חצות יום. עלינו להנהגה חדשה של קטר. ובשנים האלה, בתוך החצי שעה הזאת, ירד עכשיו איזה מדמה, סוג של מדמה. איך קוראים למדמה הזה? קורונה. מה זה קורונה? קטר. בשפות הלטין, ספרדית, איטלקית, גם זה, כי זה שורש הלשונות הלטיניות, קורונה, והשורש של השפות הלטיניות, כל השפות הלטיניות, האירופאיות זה בא מהשפות הלטיניות, והאסיאטיות מהארמית. זה שני שורשים של שפות. כל הקליפה משתמשת בשפות הלטיניות. כתר דקליפה. קורונה, כתר דקליפה. כי עכשיו אנחנו עוסקים בבירור הכתר. לכן מישהו הבין בכלל מה זה הקורונה? אף אחד לא הבין. איזה דבר מוזר זה היה. מה שאני זוכר שבהתחלה הם הכריזו על שמיים נקיים. באמת, היו שמיים נקיים. ברוך השם, לא הלכו לבילויים, לא הלכו ירדו אחוזי העבירות בעולם בעשרות אחוזים. התחילו לנקות השמיים. זה ה... מה? סליחה? וזה ממש פלא, שכל מה שהרב התחיל לעשות בעולם זה בתו שעיניים ב', בעלייה מן החוכמה לכתר. שינת כל ההנהגה, אנחנו רואים, הכל משתנה. כל זה, מה שאמרנו, זה לדעת שאם מי שמתעסק קצת, מי שלומד או שומע או מברר קצת את כל מה שהם עושים, תמיד לזכור, זה טוב לעשות זה כדי להבין מה קורה בקדושה. כי הקדושה היא בהעלמה וזה בהתגליה. אז עכשיו להבין, ברגע שיש שביבים שמנחים אותנו, אנחנו נגיד, אנחנו כבר שתולים בשביבים. כל הרני מקשר זה עוד שביב. זה חיזוק טכנולוגיית השביבים. האדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי, אני רוצה להיות מונחה מוחי של הצדיק. אז הוא מתחיל לתת לי מחשבות, מתחיל לתת לי עצות, רעיונות. יש אהבה דקליפה, כנגד זה, אהבה דקדושה, וכן הלאה. אז, וזה, זה, ככל שאנחנו מתקשרים, ויש, הם מתעצמים, אז כוח הצדיקים האמיתיים, זה גם מתעצם. ואז עכשיו אדם ממש יכול לקבל, להיות מחובר, לערוץ תקשורת. הוא יקבל דעת, הוא יקבל התחזקות, יקבל עצות, הבנות, יראת שמיים. פתוח, הערוצים פתוחים. כל אפליקציה, סימן שנפתחה אפליקציה בקדושה. עוד ערוץ תקשורת שהצדיק יוצר איתנו קשר. האדם אומר, הרי אני מקשר, הוא מבטל את כל הדמיונות שלהם. והנקודה המאוד מאוד חשובה, מאוד חשובה ויסודית, זה לדעת לא להיבעל ממה שעובר עלינו. לא להיבעל. אדם פתאום עבר עליו, עכשיו כל הדורות מגיעים. אז יכול להיות שבמקרה אל פלוני, מישהו מסוים, הביאו לו עכשיו לכמה שעות את דור המבול. כל המבול עכשיו עובר עליו. פתאום הוא זה, פתאום יש לו יצירה של דור המבול, הוא לא מבין בכלל מאיפה זה הגיע אליו, הדבר הזה. אחר כך פתאום הוא רוצה להריב עם הקדוש ברוך הוא כל היום. העיקר זה לא להתפעל מכל מה שקורה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, ברור להם, רק אתה יכול להציל אותי. ואני רוצה שתציל אותי. לא יודע למה אתה עושה את זה והכל לטובה. מתקנים את הכל. ההתקשרות עם הצדיק והדרך הזאת, אדם זוכל לתקן את הכל. הרב יכול לקחת את זה בדוגמה, כמובן, תן דוגמה לשם לשמירת עיניים. אדם פתאום אומר, מתחיל לפגום בעיניים, הוא אומר, עכשיו נפלתי בזה, מה לעשות? אז הוא רואה פה, רואה שם, הוא... אז ככה, אני אגיד לך, אתה צודק, קודם כל, זו שאלה נכונה. זו שאלה נכונה, הנקודה הזאת. כל מקום שאדם, לפעמים אין לאדם ספק. אדם, דוגמה, הוא יושב ולומד, אז אין לו פה עכשיו שאלה... הוא יודע שהוא צריך עכשיו לשבת וללמוד. לפעמים אדם הולך ברחוב, הוא מרגיש את כל כוחות הנפש כן לשמור את העיניים. תשמור את העיניים.
ולפעמים יש מקומות של ספקות, נכון? את האדם לא יודע בדיוק איפה הגבול הנכון, איפה הגבול הנכון של החוסר אונים, של המסירות נפש וכן הלאה. וזה נכון, יש כאלה מצבים. מה לעשות באותו רגע שזה קורה? מיד להתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני לא יודע כמה אני חסר אונים, אני לא יודע מה אני יכול לעשות, אני רוצה לעשות לגמרי את רצונך. לא ברור לי, אני עושה השתדלות, אני עושה השתדלות, אבל לא יודע, אולי יצאתי ידי חובה, אולי לא יצאתי ידי חובה. תאיר בי את הנקודה האמיתית, את הגבול הנכון, את המידה הנכונה ואת הדעת הנכונה. זאת אומרת, שספקות ושאלות כאלה, והן מתעוררות, זה נכון שהן מתעוררות, מיד להפוך את זה לשיחה עם הקדוש ברוך הוא. למה? למה זה העצה? כי שיחה עם הקדוש ברוך הוא זה דרך התם. החכם זה הוא מנסה לברר את האמת, וזה טוב. יש אמת בתם ויש אמת בחכם, אבל כשאפשר תברר את האמת. איפה שאדם מרגיש שהוא נכנס לאזורים של בלבול, הוא לא יודע איפה בדיוק נקודת האמת, תלך להיות, אז תהיה התם. והתם, מה זה אומר? בורא עולם, אני לא יודע כמה אני יכול, אני לא יודע מה אני מסוגל, אני עושה השתדלות, אני לא מפקיר, אבל יכול להיות שאני טועה, אולי יש לי הפקרות, תציל אותי מההפקרות, תברר לי את הנקודה הזאת. אפילו שנופל כאשר עבדתי, כן, לא משנה, איפה שאדם נמצא. הוא מרגיש שהוא לא עושה שום דבר, לפני כמה שנים, השאלות ששואלים פה זה נקרא בעיות של עשירים. אני אספר לך בעיה של אני, שהייתה. מה? מה? זה אומר סיפור, אני פעם סיפרתי את זה, אבל לפני כמה זמן יצא לי, איזה יהודי שהכרנו אותו טוב, הוא היה גר בארצות הברית, היום הוא כבר בארץ ברוך השם, אבל הוא היה גר בארצות הברית, והוא היה, אפשר להגיד, בעשירון העליון של משוגעי ארצות הברית. הוא זכה לתואר הזה, וכשהכרתי אותו, הוא היה שם, זאת אומרת הוא היה משוגע, משוגע גמור. בכל הבחינות, הוא הגיע לאומן, בטעות, הגיע לאומן, בפעם הראשונה הוא לא, בין כה וכה לא היה הבדל לגביו, הוא בין כה וכה לא היה בכדור הארץ, אז זה לא משנה אם הוא באומן או בארצות הברית או בארץ, הוא ריחף מעל כדור הארץ, זה היה בפעם הראשונה. אבל בכל זאת, אתה יודע, רבנו כושר, הוא הגיע עוד פעם, ממסלול ממש מטורף, ואז נפגשנו. בפעם השנייה שהיה, רבנו העיר לו אור גדול מאוד. להציל נשמה מאוד מאוד לא פשוטה, מאוד מאוד לא פשוטה. ואז מאוד התיידדנו והיינו מדברים בטלפון. אז הוא אומר לי, תשמע, אתה חושב שרבנו בארץ, רבנו לא פה, זה רבנו בלוס אנג'לס, בלוס אנג'לס. וזה, ואחר כך בסוכה הוא היה מתבקר איתי, כל השיבת רואים לא הגיעו לסוכות שלכם, הם בסוכה שלי, אני לא רוצה לצאת מהסוכה ברוב אותה, שאתה מבין, זה מדובר באחד היהודים הכי משוגעים בארצות הברית, לא בלשון גוזמה הדבר. קיבל אור גדול מאוד, עכשיו הוא אדם חכם, אז אמרתי לו, תראה, אתה יודע, שתדע, הקדוש ברוך הוא מנהיג את האדם, יש זמנים של אור גדול, תדע לך שאחר כך יש גם חושך, תתכנן לזה, תכין את עצמך, ראיתי כבר את הזה, את היחידה שלו, פחדתי, מה הוא הולך לעבור עליו, וככה אנו מדברים ומתחזקים, נדבר עם עוד ידיד ומתחזקים. אחרי באמת, אחרי חודשיים שלושה כצפוי, באמת הייתה לו ירידה, באמת הייתה לו ירידה, ודיברנו בשלב מסוים התנתק הקשר לגמרי, לא ענה לנו למעלה מחודש, לא ענה לטלפון. הבנו שיש פה איזה, אחרי חודש דיברנו איתו, ומיד אחרי זה, חודש אחרי שזה הסיפור הזה, משמיים סביבו שנסעתי ללוס אנג'לס לשיעורים, אז היינו שם הרבה ביחד. אז אמר לי, בואי נספר לך מה, סיפר לי, מה היה בחודש הזה. הוא אומר, תשמע, הירידה, כשהעלייה היא חריפה, אז גם הירידה היא חריפה. היה פה נסיקה, נסיקה. הוא אומר, בשלב מסוים, אני ביקשתי הרבה מהקדוש ברוך הוא, אל תביאו אותי זה, אני לא מסוגל, אני לא בנוי לכאלה דברים. הוא אומר, לא, לא הלך, לא התקבל. התפילה לא התקבלה. בשלב מסוים, הוא אמר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, בורא עולם. או אני לא חסיד ברסלב, כמו האלה שאני שומע אותם עוברים עליהם כל הטלטולים ומחזיקים מעמד. אני לא מחזיק מעמד, אני לא בנוי לזה. אל תעביר אותי את זה. לא, גם זה לא עזר. לא עזר. בסוף אמרתי, אמר הקר, אחר כך הוא סיפר לי. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני נותן צ'אנס עד יום ראשון. אם עד יום ראשון זה לא משתנה, ביום ראשון
אני נוסע ללאס וגאס, ואני מקבל לעצמי במסירות נפש. 5 ימים, מיום ראשון עד יום חמישי, אני לא עושה שום מצווה, אני לא מברך שום ברכה, אין לי שום קשר איתך. גם אם אני ארצה, אני נלחם במסירות נפש, אני לא עושה שום דבר. מה? זה, אני אגיד לך, אתה תשמע, זה הכנה לתפילה מבחינת דין, זה עוד לא תפילה מבחינת דין, זה הייתה הכנה. אז אתה צריך לדעת, הבחור לא, הוא לא יציב. זה אחד הדברים, כמויות הסמים שהוא לוקח, זה, כולם אומרים שזה מטורף לגמרי. ברור השם, היום זה כבר הרבה יותר טוב, אבל שזה היה. וזה לא, גם לא, זה לא הסמים של ארץ ישראל. שם זה הרבה יותר חריף. לא עזר שום דבר, יום ראשון הוא לקח 2 חברים שלו שהם הכי מתנגדים לתשובה ולדת ונסע איתם ללאס וגאס. הוא אומר, היום הראשון עבר בשלום. זאת אומרת, עשיתי מה שאני רוצה ואני מקפיד ואני זוכר, אני לא מברך. הוא אומר, יש לי התעוררות, התרגלתי לברך. אני, אבל קיבלתי על עצמי מסירות נפש, לא מברך שהכל יהיה בדברו. לא מתפלל שום תפילה, לא, מסירות נפש. היום הראשון עבר בשלום. יום שני בלילה, הם כמובן במועדון הימורים, זה עיקר החיים של לאס וגאס. אומר, אתה יודע, אנחנו יושבים במועדון ויש מנהג, זה, הוא לימד אותי, יש מנהג, יש, זה נקרא פסים של חומר אבקה לבנה, שנקראת קוקאין. אומר, ואתה יודע, בשביל הבילוי, בשביל האווירה, אז הם מריחים את זה. אומר, עכשיו, בן אדם נורמלי, מריח פס אחד, זה כל הלילה. אומר, אצלי זה אני לא, אני מתחיל ב2 פסים, זה בכלל זה. אומר, אחרי איזה 2-3, כבר היה 2:30, 3 לפנות בוקר, הלכתי לקחת עוד פס. עכשיו, צריך לדעת, זה לא רק שהוא לקח, לא רק לקח קוקאין, הוא גם שותה. ואז הוא אומר, הרי זה לא מכובד, לא מכובד לשבת על השולחן במועדון ולהריח. אז יש, הולכים, יש שם מסדרון, בפתח של השירותים, שם, בכניסה לשירותים, שם יש פינה, שם פינות הערכה. פסמים. פסמים. אבל אני הולך לשם, אני הולך לשם, 3 לפנות בוקר, והפס מוכן, ואז מה קרה? קרה דבר מאוד חמור. כתוצאה מזה שהוא גם שתה, וגם הריח, התבלבלה עליו דעתו. והוא ממש הפר את הנדר שלו, את הקבלה, לא נדר, הוא קיבל את הפר את הנדר. הוא שכח, הוא שכח שלא מברך. עכשיו הוא תופס את זה, הוא ברך על זה, שהכל נהיה בדברו. בשם המלכות, ברור אתה השם, שהכל נהיה בדברו. אומר, איך שברכתי את הברכה, איך שברכתי את הברכה? אומר, כל השכל חזר לי למקום. תפסתי את זה, זרקתי את זה לשירותים, ועכשיו מתפילה מבחינת דין. הוא אומר, נעמדתי מול הקיר במסדרון הזה והתחלתי לריב לחילופים. 5 דקות עם הקדוש ברוך הוא, 5 דקות עם רבנו. ואני, הוא אומר, התחלתי עם רבנו. ואני רבנו, אתה אמרת שמי שיבוא אליך בראש השנה, אתה תעשה לו טובה נצחית, ואם צריך בפאות, תוציא אותו מגנו. הוא שמע ממני, הוא אמר לי, אבל אין לי פאות. אמרתי לו, אותך הוא יתפוס באוזניים, לא משנה, אל תדאג. הוא יתפוס אותך כבר. אמרתי לו. ואז הוא אומר, אבנה, אתה הבטחת שתציל. אז אני, איך אתה נתת לי להגיע למקום הזה? תראה איפה אני נמצא. ב2:00, 3:00 לפנות בוקר, במועדון לילה בזה, בלאס וגאס, עם כל הדמיונות האלה. איך נתת לי? הוא רב איתו. הרי הבטחת, איפה ההבטחה שלך? אומר, עזבתי את רבנו, הלכתי לקדוש ברוך הוא. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני נשמה יהודית, איך אתה עוזבתי? עכשיו, הוא נכנס כבר לזה, לעומק הדין. הוא התחיל לריב, הוא אומר, 10 דקות עם רבנו, 10 דקות עם הקדוש ברוך הוא. גם הוא גבורות, התחל לריב איתם. עכשיו, עבר זמן, החברים שלו רואים שהוא לא הגיע. עכשיו, הם יודעים שהוא טיפוס מסוכן ובעייתי. הם באו אליו, עכשיו, איזה תמונה הם רואים? הוא עומד מול הקיר, הוא מדבר עם הקיר. מה זה אומר? אבל האדם השתבש לגמרי, השתבש לגמרי. אז הם באים לעזור לו. עכשיו, הם חברים טובים שלו, הם רוצים לעזור לו. אז הם אמרו לו, במצבים כאלה, מסבירים לו, במצבים כאלה, בוא נשטוף את הפנים עם מים, תשתה מים, נדבר, תירגע כדי לצאת מהמצב הזה, ונעזור לך, אל תדאג.
אז הוא אומר להם, אתם חושבים שאני השתבשתי, נכון? אז הוא אומר, מה אני רוצה להגיד לכם? אתם משובשים, אני לא משובש. אז הוא אומר להם, לא רק שאתם משובשים, כל אלה שבלאס וגאס משובשים. אני אגיד לכם, הוא אומר, כל אלה שבאמריקה משובשים, כל העולם משובש. עכשיו, הם אומרים לו, למה אתה אומר את זה? למה אתה אומר כל העולם משובשים? כי אתם לא יודעים שיש את רבנו בעולם. ואתם לא יודעים שיש בורא לעולם, שאתה לנו תורה, וזה אמת. עכשיו, הם לא הבינו בכלל מה מדבר איתם. הם גם היו תחת השפעות שונות ובשונות. אז הם אומרים לו, תסביר לנו. שעה, הם עומדים שם שעה, התפתחה שם שיחת חברים שעה. הוא מסביר להם מה זה ראש השנה, מה זה רבנו, מה זה התבודדות. באותו בוקר, הסיום של הלילה הזה היה לחזור מיד הביתה. חזרו, הם מיד חזרו הביתה, ואחד מהשני חברים, פגשתי את החבר שלו, הם קיבלו על עצמם ביחד כל יום שעה התבודדות. כל זה כזה סיבוב. עכשיו, למה סיפרנו את הסיפור הזה? אם במקום כזה הקדוש ברוך הוא ועל ידי הצדיק האמת הושיע אותו, אז הבעיות שלו זה בעיות של השירים. זה מה שאני רוצה להגיד. ועד הבא, נלמד מזה איזה התחזקות, הקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי. גם מכר גדול של רומי. גם מכר גדול של רומי. עכשיו אמרנו לו שהוא עשיר, נפל לגאווה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.